Are you ready? Ready, ready, ready. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, party people in the house. אוהבים אותה. אני יודעת שאנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך המון המון מזל. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך, הנסיעה שגרתי אותך. סונה מוצצת. מזל טוב לענת. הרבה ידידים וחברות. אני רוצה הרבה מסיבתוש. סבוש ואיבוש, יביאו לך מזל טוב. יש לי הרבה ידידים וחברות. תשדוך על מולדת. תשאירו. רציתי לאחל לך המון מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, הצלחה. תמשיך להיות מש"קית ת"ש, שתמיד עובדים עליה. תמשיך להיות מקסימה, כוסית, חמודה. ענת, שיהיה לך המון מזל טוב ואוהבים אותך. אושר, בריאות והצלחה, ואני מתה עלייך, ותודה על הכל. היא רצתה שנוריד את המשקפיים כי היא אמרה שעם זה אני מכוערת. אז אמרתי שעל הזין שלי, ואני משופצרת קומתה כי אני בעצם התגייסתי אתמול. וגם לענת מזל טוב, ושיהיה לך שבת שלום ושבוע טוב, גם וגם, חיים טובים, אושר וענסר, עם שין, לא עם סמך. עזבי כושר, וכושר התחת של ענת גדל. גם ענת שאני אוהבת אותך, ומזל טוב, ותודה לך. כי מש"קית ת"ש שפיצית על. וזהו, ואני אמשיך לשפצר. את! היי ענתי, שיהיה לך המון מזל טוב, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך. היי ענת, שיהיה לך מלא מזל טוב, עד 120, כולנו אוהבים אותך פה. ענתי, שיהיה לך המון מזל טוב, ושיהיה לך מלא שמח, ואני מקווה שתמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, ושתהני, לא כל יום אנחנו פוגשים במש"קית ת"ש מופיעה. שנייה. כן. יאללה, איך עושים את הסרטון? נו. תפסיק את זה, המון מזל טוב, עד 120, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך להיות כזאת מקסימה. ואיך אותך? המון מזל טוב ליום הולדת, אוהבים אותך, המון בהצלחה בבסיס. אפשר לדבר? היי, שלום ענת. רציתי לאחל לך המון מזל טוב. לרגל יום הולדתך. אם אפשר לקחת את המצלמה טיפה לפה. ראיתי לך מקרר של... תגידי לאור שקראתי לך פה. של אנקור, דור 3.5. תבואי עם החלב. הקבלת נצטרך חלב מתנובה בסך 600 שקלים. זהו, ניפגש בקידוחים. עינת, הרבה מזל טוב, שהכי עומדת הכי כיפית והכי שמח בעולם. הרבה אושר, בריאות, הצלחה, לא הרבה בקשות תשמש במיוחדות. וזהו, תהני בבסיס, תהני בחיים. די, לא רוצה! ענתוש כאן סבתוש. נתוש לא הגיע? רציתי ענת. נתוש, כאן סבתוש. די, לא רוצה. לא, אין מה לעשות, תחשבי שאני עושה את זה. את כל הקטע הזה. לא. די, זאתי. טוב, יאללה. די, אני רציני. מצטערת? טוב. היי נתוש, כאן סבתוש. אז שיהיה לך המון מזל טוב, ושיהיה לך רק טוב בחיים, ותמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, במש"קית ת"ש תותחית, ותמשיכי לנסוע עם ספיר, כן, זה עושה לך טוב בפנים. חוגגת יום הולדת, אנחנו כאן שרים לה יום
ענת, מה יום הולדת 19, הוא יכולה ללכת לבד למועדונים, לקחת את האוטו לבד. רציתי להגיד לך המון המון מזל טוב, מאחלת לך הרבה בריאות, שמחה ובעיקר אושר, כי הוא מושך אחריו את הדברים הכי טובים. תעשי תמיד רק מה שאת אוהבת ומה שעושה לך טוב. תהני מכל רגע, גם אם ספיר לא נותנת לך לישון בלילה. שיהיה לך יום הולדת שמח, אוהבת אותך, זיו. ניסיתי לשתף אותך בכאב, ולא ידעתי איך. זה תופס אותי בבטן, מתגבר והולך, לרגע לא דועך. אני יודע, כשאת נפגעת זה כל כך כואב, ולא שוכח, למרות הכל אני אותך אוהב. ואני שם, שתאמין לי שאני מאושר, משהו בתוכי נשאר, מזכיר לי שעוד לא נגמר. ואני שם, שתאמין לי שאני מאושר, משהו בתוכי. שחושבים שעושים עליהם יום בחיי, אבל הם סתם צריכים לברך. אימוש! שיהיה לך המון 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 מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, כי מגיע לך. תמשיכי להיות כמו שאת ואל תשתני לעולם, כי ככה אני אוהבת אותך. אוהבת אותך, אוהבת את החיוך שלך, אוהבת את הפרצוף שלך, אוהבת את הכל בך. וזהו, ושתהיה לך את המולדת הכי מושלמת שיש. מה עוד? יאב, מה עוד? אני לא כלולה פה. כלולה. זה חבילה, זה הכל כלול. אימוש! וזהו, ושתמשיכי לישון איתי כל לילה בבסיס, לעשות צחוקים, ושאני לא אתן לך לישון, ושאני אמשיך להיות העינתה שלך, ושאני אחגוג איתך עוד הרבה מהולדת, עד גיל 20, 21, 40, וזהו, וזהו. ואני שם, שתאמין לי שאני מאושר, משהו בתוכי נשאר, מזכיר לי שעוד לא נגמר. ואני שם, שתאמין לי שאני מאושר. זה הכל בשבילך, הביטי להשקיעה, עדיין לא עבר זמנה, הכוכבים זולחים חינם כל השנה. לאן הברווזים עפים כשה